במיתולוגיה היוונית איקרוס, בנו של דדלוס, התעופף מעל כריתים בעזרת כנפיים שעשויות משעווה ונוצות, וקרא תיגר על חוקי הטבע והאדם. איקרוס התעלם מהזהרותיו של אביו, והתרומם מעלה עוד ועוד. לצופים על הקרקע הוא נראה כמו אל, וכשהוא השקיף מלמעלה, הוא גם הרגיש כמו אל. אבל במיתולוגיה היוונית, הגבול שמפריד בין האלים לבני האדם היה ברור, והעונש לבני אדם שניסו לחצות אותו היה חמור. וכך היה גם במקרה של איקרוס ודדלוס. שנים לפני שאיקרוס נולד, אביו דדלוס נחשב במולדתו אתונה לממציא גאון, אומן ופסל. הוא המציא את הנגרות ואת כל הכלים המשויכים אליה. הוא עיצב את בית המרחץ הראשון ואת רחבת הריקודים הראשונה. הוא יצר פסלים כה מלאי חיים עד שהרקולס טעה לחשוב שהם בני אדם. למרות שהיה מיומן ומוערך מאוד, דדלוס היה אדם אנוכי וקנאי. מכיוון שהוא חשש שאחיינו עשוי להיות אומן מוכשר יותר ממנו, דדלוס רצח אותו. כעונש, דדלוס הוגלה מאתונה וברח לכריתים. כששמו הולך לפניו, דדלוס התקבל בסבר פנים יפות על ידי מינוס, מלך כריתים. שם הוא עבד בתור היועץ הטכני של המלך, והמשיך למתוח את הגבולות ולהמציא. עבור ילדי המלך, הוא יצר צעצועים מכניים שנראה היה כאילו הם חיים. הוא המציא את מפרסי ואת תורני הספינות שעזרו לבני האדם לשלוט ברוח. עם כל המצאה כזו, דדלוס קרא תיגר על המגבלות האנושיות, אשר עד כה הפרידו בין בני האדם והאלים, עד שלבסוף הוא פרץ את הגבולות. אשתו של המלך מינוס, פסיפאה, כוללה על ידי האל פוסידון, שגרם לה להתאהב בשור המובחר של המלך. כשהיא תחת הכללה, ביקשה פסיפאה מדדלוס לעזור לה לפתות את השור. בתעוזה שאופיינית לו, דדלוס הסכים. דדלוס בנה פרה חלולה מעץ, שנראתה אמיתית כל כך, עד שהיא התלה בשור. פסיפאה הסתתרה בתוך יצירתו של דדלוס, הרתה וילדה את המינוטאורוס, שהיה חצי אדם וחצי שור. כשהוא שמע על כך, המלך זעם, והאשים את דדלוס על שאפשר לסטייה כזו מחוקי הטבע להתרחש. כעונש, הכריח המלך את דדלוס לבנות מתחת לארמון מבוך שממנו איש לא יוכל לברוח כדי לכלוא את המינוטאורוס. לאחר השלמת הבנייה, מינוס קלה את דדלוס ואת בנו היחיד איקרוס בראש המגדל הגבוה ביותר באי, ושם הם היו אמורים להישאר לשארית חייהם. אבל דדלוס היה ממציא גאון. בעודו צופה בציפורים שחגו סביב כלאו, הוא הבין כיצד יוכלו לברוח. הוא ואיקרוס יעופו כמו שרק ציפורים או אלים יכולים, וכך יברחו מהכלא. בעזרת הנוצות של הציפורים שישבו על המגדל, ושאבה מהנרות, דדלוס בנה 2 זוגות של כנפיים עצומות. כשהוא קשר את הכנפיים לבנו איקרוס, הוא הזהיר אותו. אם נעוף קרוב מדי אל הים, הכנפיים ירטבו ויהיו כבדות מדי לשימוש. אם נעוף קרוב מדי אל השמש, החום ימיס את השעווה והכנפיים יתפרקו. בכל אחד מהמקרים האלה הם ימותו בוודאות. לכן, המפתח לבריחה שלהם יהיה לעוף בדיוק באמצע. לאחר שהשמיע הוראות ברורות אלו, הם קפצו מהמגדל. הם היו בני האדם הראשונים שאי פעם עפו. בעוד שדדלוס עף בזהירות בדיוק באמצע, איקרוס היה נתון בשכרון חושים כתוצאה מהתעופה, והרגיש כאחד האלים. דדלוס יכול היה רק לצפות באימה, כשאיקרוס נסק מעלה ומעלה, ולא היה ביכולתו לעשות דבר כדי לשנות את גורלו העגום של בנו. כשחום השמש המיס את השעווה שעל כנפיו, איקרוס נפל מהשמיים. כשם שדדלוס התעלם פעמים רבות מההשלכות של הפרת חוקי הטבע כדי לספק את האגו שלו, גם איקרוס הרחיק לכת כתוצאה מההיבריס שלו. בסופו של דבר, שניהם שילמו מחיר יקר על הסטייה שלהם מדרך האמצע. איקרוס שקיפח את חייו, ודדלוס שחש חרטה לעד. עדיין לא מוכנים לחזור לכדור הארץ? המשיכו לחקור את המדע, הפילוסופיה והמסתורין של היקום בספייס-ed.org.